אתה אומר על די-ג'יי עבאס? עבאס. עם שתי אס בסוף, אחי. אני כאילו הילדה הרוסייה, והוא הערבי. כן. איך ערבי? אני בדיוק הפוך מערבי, אני בא מהשטחים בכלל. אחי, גדלתי באיזה גבעה, במקום שקוראים לו מעלה לבונה. וואי, גאוני. התחנכתי וגדלתי בציבור הדתי. וזה ממש, זה ביג נו-נו. די-ג'יי עבאס. די-ג'יי עבאס עם גלביה ובלינג ענקי של עבאס ומשקפי שמש ענקיות כל הזמן. וואו. גם אתל צריכה שם. מה היית נותן לי? היא גם נסיכה, היא גם יפה, היא גם מוכשרת, יש לה קול מדהים. בוא נחשוב, מה אנחנו עושים? מיס משהו. מיס מידליסט. כן. מיס מידליסט. וואי, חזק מיס מידליסט. מה הכינויים שלכם? זה יאני פיוטשר טראש. יאני פיוטשר טראש. עבד עם מכונה, כמו שמכירים אותו בביזנס. כן, אבל יש לי כינוי חדש עכשיו. מה? די-ג'יי טו-מד. אני לא רוצה שיהיה לי טראש בשם. אתה מבין איזה הרכב, אחי? אתה מבין איזה מוצר? אתה יכול כל יום להחליף שם, מה קרה? נכון, מה קרה? אין, זכותי כל יום להחליף שם. אם במשרד הפנים אתה יכול, אתה לא יכול בלהקה, אז מה? לגמרי, וזהו, נגמר העידן שלי, אני פשוט טראש, די-ג'יי טו-מד. אבל יצא לי טוב, כי אני באמת משוגע. משוגע. אין כזה שיר מדהים.